פרק י' ופלשתים נלחמו בישראל, וינוס איש ישראל מפני פלשתים, ויפלו חללים בהר גלבוע, וידבקו פלשתים אחרי שאול ואחרי בניו, ויכו פלשתים את יונתן ואת אבינדב ואת מלכישוע בני שאול. ותכבד המלחמה על שאול, וימצאוהו המורים בקשת, ויחל מן היורים. ויאמר שאול אל נושא חיליו, שלוף חרבך ודוקרני בה, פן יבואו הערלים האלה והתעללו בי. ולא אבא נושא חיליו, כי ירא מאוד, ויקח שאול את החרב ויפול עליה. וירא נושא חיליו, כי מת שאול, ויפול גם הוא על החרב, וימות. וימות שאול ושלושת בניו וכל ביתו יחדיו מתו. ויראו כל איש ישראל אשר בעמק כי נסו וכי מתו שאול ובניו, ויעזבו עריהם וינוסו, ויבואו פלשתים וישבו בהם. ויהי ממוחרת ויבואו פלשתים לפשט את החללים, וימצאו את שאול ואת בניו נופלים בהר גלבוע, ויפשיטוהו, ויישאו את ראשו ואת כליו, וישלחו בארץ פלשתים סביב לבשר את עצביהם ואת העם, וישימו את כליו בית אלוהיהם, ואת גולגולתו תקעו בית דגון. וישמעו כל יבש גלעד את כל אשר עשו פלשתים לשאול, ויקומו כל איש חיל, ויישאו את גופת שאול ואת גופות בניו, ויביאום יבשה, ויקברו את עצמותיהם תחת האלה ביבש, ויצומו שבעת ימים. וימות שאול במעלו אשר מעל באדוני, על דבר אדוני אשר לא שמר, וגם לשאול באוב לדרוש. ולא דרש באדוני, וימיתהו, ויסב את המלוכה לדוד בן ישי.